אז מה קורה, אנשים כאן רואים בהצעתו החדשה ולא אני משחק עוד חבר שלי ויום מה שאני אומר לעשות לאחות כמה אני לצון החדשה שהופכים לרוח ואחרי זה נעשה בפרק הבא לא עושים את זה וגם איך שמשיגים את העירונים, תגיד לכם איך כמו שצריך לעשות ורק לעקוף את 88 מהירות וזהו, לעקוף 88 שמשימה שנייה זה רק לשפר נשק עם טוני סטארק וגם עם איירון מן עם טוני סטארק ונכון שנוצר הזה של איירון מן אז שם כבר אתם צריכים איפה שאיירון מן, איפה ש... אתם תצטרכו להתחבק, ואתם תשיגו. אתם תצטרכו לאיירון מן.